פרק י"ג. בן שנה שאול במולכו, ושתי שנים מלך על ישראל. ויבחר לו שאול 3,000 מישראל, ויהיו עם שאול 2,000 במכמס ובהר בית אל, ו1,000 היו עם יונתן בגבעת בנימין, ויתר העם שילח איש לאוהליו. ויח יונתן את נציב פלישתים אשר בגבע, וישמעו פלישתים, ושאול תקע בשופר בכל הארץ לאמור, ישמעו העברים. וכל ישראל שמעו לאמור, היכה שאול את נציב פלישתים, וגם נבאש ישראל בפלישתים, ויצעקו העם אחרי שאול הגלגל. ופלישתים נאספו להילחם עם ישראל, 30,000 רכב ו-6,000 פרשים, ועם כחול אשר על שפת הים לרוב, ויעלו ויחנו במכמס קדמת בית אבן. ואיש ישראל ראו כי צר לו, כי ניגס העם, ויתחבאו העם במערות ובחבחים ובסלעים ובצריחים ובבורות. ועברים עברו את הירדן, ארץ גד וגלעד, ושאול עודנו בגלגל, וכל העם חרדו אחריו. ויוחל 7 ימים למועד אשר שמואל, ולא בא שמואל הגלגל, ויפץ העם מעליו. ויאמר שאול, הגישו אלי העולה והשלמים, ויעל העולה. ויהי ככלותו להעלות העולה, והנה שמואל בא, ויצא שאול לקראתו לברכו. ויאמר שמואל, מה עשית? ויאמר שאול, כי ראיתי כי נפץ העם מעלי, ואתה לא באת למועד הימים, ופלישתים נאספים מכמס. ואומר, עתה ירדו פלישתים אלי הגלגל, ופני אדוני לא חיליתי, ואת אפק ואעלה העולה. ויאמר שמואל אל שאול, נשכלת, לא שמרת את מצוות אדוני אלוהיך אשר ציווך, כי עתה הכין אדוני את ממלכתך אל ישראל עד עולם, ועתה ממלכתך לא תקום. ביקש אדוני לו איש כלבבו, ויצווהו אדוני לנגיד על עמו, כי לא שמרת את אשר ציווך אדוני. ויקום שמואל ויעל מן הגלגל גבעת בנימין, ויפקוד שאול את העם הנמצאים עמו 600 איש. ושאול ויונתן בנו והעם הנמצא עמם יושבים בגבע בנימין, ופלישתים חנו במכמס. ויצא המשחית ממחנה פלישתים 3 ראשים, הראש אחד יפנה אל דרך עופרה, אל ארץ שועל, והראש אחד יפנה דרך בית חורון, והראש אחד יפנה דרך הגבול, הנשקף על גא הצבועים המדברה. וחרש לא יימצא בכל ארץ ישראל, כי אמרו פלישתים, פן יעשו העברים חרב או חנית. וירדו כל ישראל הפלישתים ללטוש איש את מחרשתו ואת עתו ואת קרדומו ואת מחרשתו. והייתה הפצירה פים למחרשות ולעתים ולשלוש כלשון ולהקרדומים ולהציב הדורבן. והיה ביום מלחמת ולא נמצא חרב וחנית ביד כל העם, אשר את שאול ואת יונתן, ותמצא לשאול וליונתן בנו.
ויצא מצב פלשתים אל מעבר מכמס.